אז אחרי שקיבלנו שדרוג לסוויטה, סנטר סוויט זה נקרא, אני מכניסה אתכם לסוויטה, ככה. כאן זה החדר שלנו. שימו לב, שימו לב. זה החדר, פה זה ארון. כאן יש לנו אייפד ששולט על כל החדר. אם זה לפתוח את האורות, אם זה לפתוח את הווילונות, משהו מטורף. כאן אנחנו הולכים לאמבטיה. זה האמבטיה. יש כאן מקלחת, שירותים, ועוד טלוויזיה קטנה חמודה. זה הנוף שיש לנו מהחדר. הצד השני עם הנוף יותר טוב. שדרגו אותנו, היא אומרת שזה עולה $300 יותר ממה שאנחנו שילמנו ללילה. כאן אנחנו נכנסים לסלון. תסתכלו איזה סלון אנחנו קיבלנו, עם איזה טלוויזיה. שימו לב, זה שי שעדיין לא מעריך. ותשימו לב. זה קורנר סוויט, שמה. למי אכפת מהקורנר סוויט אם היא אומרת שזה יותר טוב? $300.